השבת הקרובה תקרא שבת הגדול מוקדמת קצת, מכיוון ששבת הבאה, שבת לפני פסח, אין מספיק זמן להכין את כל ההלכות שקשורות לפסח. למה נקראת שבת הגדול? אני צריך להיות שבת הגדולה בעברית, נכון? כותב הטור, זו הייתה השבת ביציאת מצרים, שבה בני ישראל משכו את השה. אז עדיין, למה זה שבת הגדול? כי באמת נאמר לעם ישראל, ואעשך לגוי גדול. וכשעם ישראל היו במצרים, הם באמת היו עם חזק, פיקח. יוסף מציל את כל מצרים. יהודה אומר ליוסף, אם אנחנו נצא ונחריב את מצרים, אנחנו נחריב את מצרים. יש לנו גם כוח וגם חוכמה וגם יכולת. אבל כשעם ישראל היה במצרים, הוא שכח את מעלתו. מרוב שהוא שכח את מעלתו, הוא מוותר על ברית מילה כדי להיראות יפה ולהתאמה בין כולם. חכמנו במדרש אומרים שבגלל הדבר הזה, מצרים משעבדים אותם, כי הם שוכחים את מעלתם. שוכחים שהם עם גדול. הם מתבטלים מול תרבות מצרים. ממתת שערי תומה. בשבת הגדול הם זוכרים שהם עם גדול. והם זוכרים שהאליל זה הבל. והם לא מתבטלים לתרבות המצרית, וזה יסוד גאולת ישראל. התובנה, גאולת הדעת, וגם אנחנו בכל שנה צריכים להבין, ואשכה לגוי גדול, זה התשובה הראשונה. אדם צריך לחזור בתשובה בזה, לזכור שהוא עם גדול. שנברחו בך כל משפחות האדמה. שהאור של עם ישראל זה האור שצריך להאיר את העולם. ולא ללכת לעזוב באר מקור מים חיים ולחצוב בארות נשברים אשר לא יאכילו המים. זה השבת הגדול. הלוואי נזכה באמת לזכור שאנחנו עם נשמה גדולה, עם שליחות גדולה, עם יכולות גדולות, עם תפקיד גדול, ונבצע אותם בגדולה.